שלום לכולם. אנחנו רוצים לתת כמה דברי תורה לעילוי נשמתו של יונתן בן גאולה. רוח השם תנחם לו בגן עדן. יש בחז"ל דבר מעניין על המקום של עם ישראל. כתוב אצל אברהם אבינו שהקדוש ברוך הוא אומר לו, ונברכו בך כל משפחות האדמה. חכמנו מתארים את העולם כ-70 משפחות עמים. בימינו היינו אולי מחלקים אותם לגושים, אמריקה גוש אחד, דרום אמריקה גוש שני, אירופה גוש שלישי, רוסיה גוש רביעי, סין, העולם הערבי. איפה המקום של עם ישראל? האם העם היהודי צריך להיות עם האירופאים, עם האמריקאים, עם הסינים? אני מניח שאם הערבים חלקם יגידו לא, אולי כן, לא יודע, איפה אנחנו צריכים להיות? התשובה היא, עם ישראל אמור להיות ציר שמחבר בין כל התרבויות האלה. הגישה של עם ישראל כלפי העולם היא שיש 70 נפש ירדו אבותינו למצרים. חכמנו אמרו כי יש בעם ישראל חלקים שהם מחוברים לכל אחד ממשפחות העמים. לכן יש 70 נפש כנגד 70 משפחות עמים. אנחנו גם כשהיה בית המקדש קיים היינו מקריבים בחג הסוכות קורבן לכל אומה, 70 פרים כנגד 70 אומות. וגם לעתיד לבוא כתוב שבית המקדש יהיה מקום שנהרו אליו כל הגויים, ואנחנו נדבר ב-70 לשונות לכולם. זאת אומרת, לא נגיד לסינים תלמדו אנגלית כי אנחנו רוצים לדבר איתכם באנגלית, כי זו השפה שאנחנו מכירים. לא. אנחנו אמורים לדבר לכל אומה ולכל לשון בשפה שהיא מבינה. כי התפקיד שלנו להיות בנקודת האמצע, בנקודה שמצליחה להפוך את כל העמים האלה למרקם. הרי אם נתבונן רגע, זה בדיוק הסיפור של לא יישא גוי אל גוי חרב ולא ילמדו את מלחמה. למה זה קורה? כי העולם לומד להתנהג כמו מרקם. כשכל אחד מהאומות חושבת שהשנייה לקחה את מקומה, אז היא מכריזה עליה מלחמה. ויש שפיכות דמים מפה, ויש שפיכות דמים משם. ויש תפקיד. יש תפקיד, כמו הראש של האדם, שהוא נותן לכל אחד מהאיברים. לדעת לעבוד בתיאום, הידיים עובדות בתיאום. הן עוזרות אחת לשנייה. אם לא היו עוזרות אחת לשנייה, לעולם לא היינו יכולים לקלף תפוחי אדמה. העובדה שיש תיאום בין שתי הידיים, למרות שזאת ימין וזאת שמאל, זה מועיל. יש תיאום בין הראש לבין הרגליים והידיים. אם אין תיאום, אם יש איזה תא אחד בגוף שעובד בלי תיאום, וגודל איך שמתחשק לו, אז אנחנו יודעים שקוראים לו תא סרטני. התא הזה בסופו של דבר הורס את התאים של ידו, ובסוף גם הורג את הגוף עצמו, והורס את עצמו גם כן. התפקיד של המוח של האדם, הוא לומר לכל התאים שבגוף, היי חבריה, תבינו, אתם חלק ממרקם, אתם חלק מגוף שלם. העצם עושה את תפקידה, השריר עושה את תפקידו, הלב עושה את תפקידו, הריאות, הטחול, הכליות, כל אחד. ודאי מחזור הדם עושה את שלו, המוח עושה את שלו. התפקיד שנועד לעם ישראל הוא התפקיד להיות המתאם. המתאם בין כולם. זה שמשכין שלום בין כולם. זה שעוזר לכל אחד מהאומות למצוא את התפקיד המיוחד שלו במרקם הגדול הזה. זה העבודה שלנו, זה התפקיד שלנו. לא חלילה למחוק עם כזה או למחוק עם אחר, אבל כן בהחלט למחוק תאים סרטניים. וזה הבחירה עכשיו. כשעם ישראל מגיע לתפקיד שלו, ואנחנו מתקרבים לשם, כבר הגענו לארץ ישראל, כבר הגענו לירושלים, אנחנו כבר מתקרבים לבית המקדש, מתקרבים למקום שהוא אמור להיות הציר, הציר המרכז. מתקרבים למקום הזה. עכשיו השאלה היא בשני כיוונים. קודם כל, אם אנחנו נזכור את תפקידנו, האם תפקידנו הוא להביא לעולם רק טכנולוגיה, בחלל, בחקלאות, במחשבים, בסייבר, או שתפקידנו הוא גם כן תפקיד ערכי?
אז זאת נקודה אחת שאנחנו צריכים לזכור כלפי עצמנו. ונקודה שנייה זה כמובן של האומות. האם הם מוכנים לקבל את, את ההנחיה האלוקית, את התוכנית שהקדוש ברוך הוא רקם ביחס לעולם? אלוקים בנה תוכנית, הוא החליט. זה לב, זה יד, זה רגל. יכול היד להגיד, לא, אני רוצה להיות רגל, יכולה הרגל לומר, אני רוצה להיות ראש. ברגע שתהיה חשיבה מהסוג הזה, תיווצר אנדרלמוסיה. אלוקים שברא את העולם, הוא ברא ואומר, פה הים, פה היבשה, פה האנגלים, פה הצרפתים, פה הרוסים, פה היהודים. וכשאומה תנסה לקחת את האדמה של ארץ אחרת, אז זה תהיה מלחמת נצח. אלוקים קבע ארץ ישראל לעם ישראל. קראת לזה ברית עם האבות. מי זה שיפר את האמירה האלוקית? אבל לא רק על חלקת ארץ אנחנו מדברים. זה כבר החלטה שהוא הכרעה, היא לאט לאט מתרחשת. כמובן העיקר זה התפקיד. האם אנחנו באמת עושים את תפקידנו? אנחנו בחודש אלול. חודש אלול זה חודש של תשובה, לא רק ברמה המעשית. אדם אומר, נהגתי כך, עכשיו זה תשובה ברמה עולמית. העולם כולו אמור לחזור בתשובה ולבוא ולומר, די לשנאה, די למחלוקת, די למלחמות. בוא נעשה אנחנו תפקידנו, לא נקנה, לא נשנא עמים אחרים. גם הם צריכים אותו דבר לעשות כלפינו. ואז נזכה באמת למה שאנחנו אומרים בתפילה, בימים נוראים, ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בדבר שלם. יהי רצון שהדברים שאמרנו יהיו לנשמת יונתן בן גאולה, רוח השם תנחנו בגן עדן, אמן ואמן.